בתי המשפט הקהילתיים הם יוזמה מעניינת שמתפתחת בשנים האחרונות. מטרת הפרויקט הזה הוא לשנות את היחס לנאשמים בפלילים, כאשר הדגש הוא על שיקום וחזרה לחברה. כתבנו יעל אפרוני ליווה את אחד האסירים שעבר את התהליך המשפטי בבית המשפט הקהילתי. בוא נראה את הכתבה. אתה רואה, עם המנועת לילה והמעבר הקטן הזה, היו לי כאלה במאסר. כשאני יושן פה ואני רואה את זה, אני נזכר לאיפה אני לא רוצה לחזור למאסר שהייתי כל הזמן. את רוב חייו הבוגרים העביר רמי בין תקופות חופש קצרות למאסרים באורחים שונים. בישראל כלואים כיום כ-8,000 אסירים. על פי נתוני שב"ס, 42% מכלל האסירים ישובו למאסר תוך שנים ספורות מיום שחרורם. תופעה הזו נקראת הדלת המסתובבת או רצידיביזם, פשיעה חוזרת. רמי אביטן, בן 59 מרמת גן, מכיר מצוין את הדלת המסתובבת. מאסר ראשון הייתי בן 23, מאסר אחרון הייתי בן 51. בין מאסר ראשון למאסר האחרון, יש לי 8 כניסות לשב"ס. רוב המאסרים שלי זה בגלל השימוש הכרוני שלי, ההתמכרות שלי יותר נכון, לסמים קשים. מלחמת לבנון הראשונה במילואים, שם היו סמים בשפע. וחשבתי לעשות קיצורי דרך. מתחילה עוד פעם שוב הידרדרות כזו שאתה לא יודע להתמודד עם זה. שימוש, סחר ועבירות רכוש, שזה התפרצות לבתים. לפני שנכנסתי למאסר ראשון, היה לי פחד ימים מלהיכנס לבית סוהר. אבל כשאתה כבר נכנס למאסר הראשון, אז זה היה קטנה בשבילי. זה לא היה שום דבר שהוא מרתיע בכלל. שמי שמנהל את הבית סוהר זה אסירים ולא לא שירות בית הסוהר. רמי, בגילוי לב אמיץ וכנה, נותן לנו הצצה לראש של הווריאנט סדרתי, ושופך אור ממקור ראשון על תופעת הרצידיביזם, הפשיעה החוזרת. אני מעדיף להיות בבית סוהר ולא ברחוב. מתת מודע שאת יודעת שאם אני נשאר ברחוב, אני בטוח אני נהרג מאיזה מנת יתר, או איזה סמואל, או עירייה שאני מנסה לעשות עבירה ומישהו יורה בך, או באיזה מרדף משטרתי. ואתה תעשה עבירה ותתפס, שם אתה מציל את החיים שלך. יש אסירים משוחררים שאתה אומר, במודע, עושים פעולות כדי לחזור למאסר? בוודאות שלמה אני אומר לך את זה. אני בתוך היכרות אישית של אסירים שאני מכיר. כל פעם שחזרתי לאותו למאסר, זה כמעט אותה קבוצה של אנשים הייתי פוגש אותם. ושם אתה מתחיל להרגיש כמו איזה בית. במשך קרוב ל-30 שנה ניהלו רמי ומערכת אכיפת החוק מערכת יחסים. היא מנסה להרחיקו מחיי הפשע על ידי כליאה, והוא מוסיף לעבור על החוק ולחזור על חלקה המוכר והבטוח, עד שהגיעה נקודת המפנה. במעצר האחרון שלי, עורדין שלי אמר דבר כזה שנקרא בית משפט קהילתי. לא הכרתי את המערכת הזאת, בית משפט קהילתי. בתי משפט קהילתיים החלו לפעול בישראל משנת 2014 במטרה לצמצם את תופעת הפשיעה החוזרת. זאת על ידי שיקום עבריינים בקהילה המקומית כתחליף למאסרים בפועל. זה שאתה מכירים מכתב לבית משפט לפני עליית שלב, רואה כמה השופט מתרשם מהתהליך שעשית. אני אוהב את מי שאני היום. התוכנית גרמה לי להרגיש את הרצון של כל הצוות לעזור ולעזור ורק לי לעזור. למצוא את הנתיב שבו עליי לפסוע דרכו ללא נפילות. מבקש לעלות לשלב הבא של התוכנית. תודה על ההקשבה וההכלה. בואו, השנה שיצאת איתו. אני חרודן אותו, רואה? מה זה יצא? לא, אני אמרתי זה כמו... זוכר לתאר את התחושה שלך פעם ראשונה, גבר צעיר נוסע לבית משפט? בפעם הראשונה באתי מתוך בית סוהר, ברכב של אסירים שנקרא פוסטה, שאתה זוג רגליים וידיים. תגיד, רמי, יש בך איפשהו איזשהו פחד עדיין? אין לי שום פחד, אני... לגבי הצלחת ההליך. אני כבר בהצלחה. בבית המשפט פגשנו את עורכת הדין שירלי ענאי מהסנגוריה הציבורית, המייצגת את רמי בהליך הקהילתי. ההליך הוא הליך של שיתוף, וגם התביעה מאוד בעדו ומאוד מעודדת אותו ומאוד מחזקת אותו בכל ההליכים. אני בטוחה שהאינטרס הציבורי זה לעזור לאנשים להשתקם, לכוון את אותם נאשמים לחזור חזרה לקהילה ולחזור חזרה לחברה. אני בטוחה שהחברה בכלל תצא נזכרת מכך. זה הפעם האחרונה לבית משפט בתור נאשם, ורק לעתיד הפנים. לאחר מאסרו האחרון של רמי, אחותו איילה קיבלה אותו לביתה וחתמה עבורו ערבות. היום היא מספרת על רמי שלפני בית המשפט הקהילתי ורמי של אחרי. הוא היה
במצב נפשי מאוד מאוד קשה. היום הוא בן אדם. כל הזמן הייתי בן אדם. כן. ב-18 לינואר אני מסיים את השלב של הבית משפט הקהילתי, והכל השאר תלוי בי. זה לא היה קל, זה היה קשה, אבל יש תוצאות. ואני שמחה על התוצאות האלה. שמחה מאוד ואני גאה בך. כן, כעת נמצאים איתי כאן באולפן, שני אסירים לשעבר, יוני יהב הפך לאחר שחרורו למנהל מחאת האסירים, ואיתו אופרי גולד, שהשתחרר לפני 3 חודשים בלבד. שניכם יש טענות קשות מאוד על היחס של המדינה לאסירים, בעיקר בתקופת הקורונה, ועוד יותר מזה, על השר אמיר אוחנה שלא רצה בכלל לחסן אסירים, לא שאנחנו לא מבינים שזה עניין פוליטי וצעד פוליטי לחלוטין, אבל אחרי שאמרתי את זה, אני באמת רוצה לפתוח איתכם בשאלה, האם אנחנו כחברה מכירים את המילה הזאת מכילה? אני אתחיל ואומר קודם כל שפתחתי את מחאת האסירים עוד כשהייתי בכלא. מכילה זה המלחמה שלי, להכניס לתודעה הציבורית. אני חושב מניסיוני על הבשר שלי, שבעצם מי שיכול לשקם את גם את האסירים ולתת להם לחדור לנורמה החברתית ולהיכנס בחזרה ולהיכנס לשוק העבודה ולסיים עם הסאגה הזאת שהם שילמו עליה, היא בעצם החיבוק החם של הציבור בכן לתת הזדמנות. אני עצמי על הבשר שלי, אף אחד לא הצליח לשקם אותי. כיום דרך מחאת האסירים אני מטפל בעצמי על ידי העזרה שלי לאחרים. מעולם השב"ס לא דאג לטפל. וגם כשהוא ניסה, זה הכל היה כדי לקדש רק את המטרה שלהם. אני חושב שהשב"ס, לא רק אני, כל האסירים חושבים שהשב"ס בעצם הוא משמר לקוחות, והוא רוצה לשמר את הלקוחות. זה פשוט גלגלים במנועים של כסף. וואי, זה משפט, שימור לקוחות. זה פשוט שימור לקוחות, כמו כל אחד, כמו, אתה יודע, כמו התעשייה פשוט של הוט, יס וכולם. והחברות הטלפונים, זה פשוט ככה. אני יכולה לשאול, מה ישבת בטלפון? אני ישבתי בעיקר על צברון לבן, ובמסע האחרון שלי ישבתי על סחיטה ואיומים, איומים יותר. כמה זמן? המסע האחרון שלי ישבתי 9.5 חודשים, אבל בסך הכל בחיים שלי סיימתי, ריציתי 11 שנות מאסר, שזה חלק ניכר מהחיים שלי. דרך המאסר, יש כאלה ששואלים אותי, למה דווקא עכשיו? מה פתאום שקיבלת את זה עכשיו? הקורונה התחילה בדיוק אחרי כמה חודשים שנכנסנו. כשהתקשורת פרסמה לקורונה, אף אחד לא ידע מה קורה, היינו רואים רק טלוויזיה ורואים את הכתוביות. כשדרשו 2 מטר בהנחיות ומסכות, אנחנו התחננו לחצי מטר. ואז כתבתי את הפוסט הראשון שלי במחאת האסירים, וכתבתי בפוסט הראשון שלי שאני חורד בציפורניי על כותלי בית הסוהר כיום, וזעקתי את מה שהולך להיות את הכאוס של גל הדבקות, בגלל שהשב"ס בכלל לא שומר על ההנחיות. וגם רשמתי שם שאני יודע שהשב"ס גם ימחק את הגרפיטי הזה, כמו שהוא מוחק כל דבר. וזה מה שקרה. צפיתי את מה שקורה, וזה באמת הסתירה שנתנה לי, שראיתי באמת מה שקורה באמת. והבנתי שבעצם השב"ס בחיים לא רוצה לשקם אותי. אופרי, אתה גם מרגיש את זה? כן, אני גם חוויתי את אותם דברים. א' כל בקורונה, נשתחררתי לא מזמן. אין הנחיות, אין מרחק, אין מרווח אחד מהשני. גם ככה התנאים לא היה משהו, הקורונה פגעה הרבה יותר בתנאים של האסירים, זה פחות תעסוקה, פחות ביקורים, זה פעם סוגרים את הביקורים, פעם פותחים, אף אחד לא אומר לך למה, ואם יפתחו, יסגרו, מתי יפתחו. בנוגע לשיקום, אני שהשתחררתי, האמת, אף אחד לא שאל אותי אפילו אם יש לי איפה לגור, זה לא עניין אף אחד, זה... על מה ישבת בכם? עבירות רכוש וסמים. ואף אחד לא בא ואמר לך, אוקיי, בוא רגע שנייה, נראה איך אתה יוצא החוצה, חוזר בחזרה לחברה, בוא נראה איך אתה לא נופל שוב, לא... כלום, שום דבר. אני אגיד לך יותר מזה, לא רק שלא פנו אליי, אני פניתי לגורמים כמו רשע וכמו שיקום האסיר וכאלה, כן, אנחנו נחזור אליך, רגע, אין לנו כוח אדם, רגע, שנייה, תשאיר פרטים, רגע זה. עבר 3 חודשים, אף אחד לא חזר אליי. אף אחד לא חזר אליך מהמרכז השיקום האסיר. לא, ואני פניתי לבד, לא בקטע של אני אסיר ברישיון וצריך... פניתי לבד נטו בשביל להשתקם.
מאוקטובר עד הרגע הזה. עד הרגע הזה, מין, כן. בתכלס אני נעזר בהרבה אנשים פרטיים עם לב טוב, שוואלה, שמכוונים שזה, אבל עדיין, זה לא מספיק. והחברה עצמה, איך היא מקבלת אותך כשהיא שומעת שאתה עבריין מורשע, שמנסה להשתקם ורוצה לחזור בחזרה? יש ויש, כמו כל דבר, יש חברה שתומכת, יש אנשים שנרתעים. אני חושב שאנחנו עוד לא מספיק פתוחים לקבל אנשים שונים קצת, שוואלה, שהם אנשים טובים, תקשיבי, זה לא ש... אני עשיתי צבא, הייתי בגבעתי, הייתי לוחם, למדתי כל החיים, ווואלה, אז נפלתי קצת בדרך, אז מה, בואו קחו אותי, והרבה מסתכלים עליך בתור איזה נגע רע. גם קורה. אתם חושבים שאנחנו בכלל מסוגלים לראות... תראה, אני רואה את חוסר הסובלנות שיש לנו אחד כלפי השני, בלי שום קשר לאנשים שכן היו בכלא או לא היו בכלא, על דעות שונות. על אחת כמה וכמה, שכמה שאנחנו מנסים להיות נאורים וליברליים ולהגיד חייב לשקם, חייב לעזור, חייב, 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 אבל ברגע שזה מגיע לאסירים משוחררים, נראה שזה לא רק שתשלם את המחיר שלך כשאתה בכלא, תשלם את המחיר שלך גם בחוץ, כי אנחנו לא נסלח. תראי, אמרת את הדבר, אני חושב, הכי נכון והכי כואב. את העלית נושא ממש כואב. לא מזמן גם שמענו את הסיפור של יונתן איילו, וגם האסיר שהציא את עצמו לא מזמן בקופת חולים, אורן אברהם, שנמצא במצב קשה עד היום. בעניין של אופרי, אני מלווה את אופרי, אני הכרתי את אופרי, כשאימא שלו פנתה אליי כשהוא היה כבול, על כללה שהוא מעצבים מתסכול, איך שהוא קרא לו עם איזה סוער. הוא היה כבול כמה ימים. מאז שהוא השתחרר, אני מלווה את אופרי, בכמו עוד עשרות רבות של אסירים, ומראה להם את הדרך שאני הלכתי אל... הדרך שאני הולך בה. מה שאני מנסה, כמו שאמרתי מקודם, מנסה להכניס לתודעה הציבורית, זה באמת את האמפתיה של טעינו. הנה אנחנו פה, חשופים. יש המון אסירים שלא רוצים להיחשף בכלל. אבל הנה אנחנו פה חשופים. אנחנו זועקים לעזרה. בואו תקבלו אותנו. בואו תראו לנו את הדרך שאתם חיים בה, כי גם אנחנו רוצים. וזה דבר שהוא צובט כל רגע. גם במבחנים לרעיונות עבודה, כשפונים אליך ואז אתה הולך ואז אתה אומר להם, תקשיבו, פעם הייתי חי ב... כמו שקוראים לזה בעולם, בשפה שלנו, שושו. היום אני רוצה להיות חשוף על הבשר שלי. הלכתי דרך לשכת עבודה לרעיון עבודה, ואז פניתי לבן אדם, אמרתי לו, תקשיב, אני רוצה, לא יודע מה סיפרו לך בלשכת העבודה, אבל אני רוצה שתדע שאני הייתי אסיר לשעבר, ואני משוחרר, ואני פה, ואני שם. שאתה בא, שם את זה על השולחן. על השולחן. זה האג'נדה שאני רוצה, ומה שאני מנסה, להשחיל לציבור ולאסירים. הבן אדם פשוט התרגש ממני, הוא קיבל אותי. הוא קיבל אותי לעבודה, אבל אחרי, בפנים הוא קיבל אותי לעבודה. אבל אחרי כמה ימים קיבלתי טלפון שבגלל החלט ובגלל הקורונה, זה יידחק קצת. עד היום הוא לא חזר אליי. אני מבין אותו. אני באמת מבין אותו. אבל חזרתי אליו. זה לא מתסכל, אני באמת, אני... זה הכי מתסכל בעולם, מתסכל מאוד. אני יושבת, אני שומעת, כאילו, זה מתסכל, כי אתה אומר, אני רוצה, אני באמת רוצה, ואנחנו כאילו, אנחנו, כן, אלו שבחוץ מקובעים כל כך ב... ושומרים על עצמנו, כאילו אנחנו יותר טובים. תראה, זה הכי מתסכל בעולם, אבל אני אמרתי את זה גם לאופרי, ואני אומר את זה להרבה אנשים, אם נהיה חשופים ונבוא עם האמות שלנו ולא עם השקר שלנו, אני חושב שהציבור, אמנם יהיה לה קשה להכיל את זה, בסופו של דבר הם יכילו את זה. עניין של חינוך. בדיוק, אבל זה קורה. אני קורא מכאן גם כן, לציבור, לראות הדוגמה של אסירים שממש ממש לאחרונה נחשפים ונחשפו, ואנחנו נמשיך לחשוף אותם, שקוראים לעזרה, קוראים לבעלי עסקים לקבל אותם לעבודות, גם בקורונה וגם אחרי הקורונה. תנו להם חיבוק. אני חושב שהחיבוק והאהבה שהיה חסרה לנו גם כן בילדות ומהאנשים ומהציבור שהוקיע אותנו, זה מה שגרה לנו. והשב"ס, עם התנאים המחפירים שממררים לך את החיים ואתה יוצא כאוס ומרומר על המערכת ואתה יוצא אנטי, אז הדרך לחזור בחזרה לפשע היא הכי מהירה שיש. אופרי, כמה קל לך להידרדר שוב? כמה קל? מאוד. זה... אני אגיד לך את האמת, אני עברתי כרגע דירה, חברה קשה לי למצוא, זוגיות, עבודה, זה הכל
להתחיל מחדש, שאף אחד לא נתן לך לא בפנים את הכלים הבסיסיים בכלל להתחיל, אין להם אינטרס לתת לך. אני חושב שהציבור לא כזה מודע לכמה עולה אסיר בשנה, המון המון כסף, שלא הולך אלינו דרך אגב, הולך לכל מיני שטויות, אבל כאילו, בואי, ברגע שנכנס לבית סוהר, זה כל אזרח משלם עליי הרבה מאוד כסף. אני חושב שאפשר להשקיע את הכסף הזה בשיקום, לא דווקא באנישה ובקליעה וב... אני הייתי קשור למיטה, הנה, כמו שהוא אמר, לאחר בימים על כללה, זה... אתה יוצא... אני לא יודע אם הייתי אותו בן אדם באותו רגע, באמת. אתה יוצא כעוס, אתה יוצא מתוסכל, אתה יוצא ממש... אין לי אפילו איך מילה להגיד את זה, כאילו... אתה יוצא, בא לך לאכול את העולם, אתה לא מאמין באנשים בכלל. אתה, כל הגורמים שאמורים לטפל בך, פתאום זה קושר אותך למיטה, זאתי רשמה לך, אני עליתי לוועדת שליש, לדוגמה. עכשיו עשיתי קבוצות, עשיתי הכל. לא קיבלתי שליש, הסתכלתי על הדוח שהעובד סוציאלי התרשמה. לא משנה כל כך מה היא רשמה, כאילו אני גם לא כזה זוכר. אבל אמרתי לה, יודעת מה, יכול להיות שאני בן אדם חרה, שאני עשיתי ככה, שאלף בית ג' את עושה איתי קבוצות כבר שנה. לא מצאת בי דבר טוב. לא רשמה לי דבר אחד טוב. עשיתי קבוצות, אני יושב איתה לשיחות. דבר אחד טוב, לא מצאת בי? איך אני אם בעלת מקצוע אומרת, ישמע, אין בך משהו טוב? איך אני אצא ויחשוב שיש בי טוב, ואיך אנשים יאמינו שיש בי טוב? אתם יודעים, אני... קודם כל, את יכולה להמשיך לדבר איתכם שעות. אני חושבת שהסיפור הזה הוא בכלל לא סיפור של עניין, זה לא עניין של 10 דקות שאנחנו יושבים, מדברים קצת יותר אפילו, אבל... אני חושבת שזה בראש ובראשונה גם אנחנו כחברה שצריכים לעבור איזשהו סוויץ' בראש, בטח ובטח כשהשר לביטחון פנים כבר בשביל עניינים פוליטיים ואחרים שלו וקידום פוליטי שלו, הוא עושה את זה על חשבון אנשים שאנחנו צריכים ללמוד גם איך אנחנו מקבלים ולחמול ולקבל בחזרה. ולא התחלתי לדבר איתכם אפילו על אסירים שעשו פשעים הרבה יותר גדולים, ומה קורה כשהם משתחררים ואיך אנחנו בכלל מקבלים את זה. מה שכן אני יכולה להגיד לכם, שכן הדברים שאמרתם פה, אני חושבת שכחברה, אני חושבת שהם נותנים סתירה מאוד מאוד גדולה. ואני חושבת שכן מגיעה גם לך, אופרי, הזדמנות מכולנו. והלוואי ואנשים יראו את הרעיון הזה, והבינו כמה זה חשוב להסתכל לבן אדם בעיניים ולראות אותך, שכן יש בך דברים טובים. כי אם מסתכלים לך בעיניים, אז רואים שיש בך טוב. יש, אני בטוח שיש. וכולנו טעינו, ולפעמים יש כאלה שטועים יותר, ויש כאלה שטועים פחות. וזה הרבה מאוד דברים, זה מאיפה אתה בא ואיך אתה הולך, ומה המקום שהגעת ממנו. ואני חושבת שלפעמים אנחנו... מתפספסים, והחברה מפספסת בדרך הרבה מאוד ילדים, אולי גם מתקופת בתי הספר, אבל תודה רבה לכם על הדברים שאמרתם. בטח, בטח. בקשר לעניין של חיסונים ואמיר אוחנה, קשה מאוד שלא לדבר על זה ולהזכיר ולהשחיל משפט כלשהו. אמיר אוחנה אמנם ניסה לעשות קמפיין בספינים תקשורתיים עם כל המלחמות שיש לו בפוליטיקה ועם היועץ משפטי, אמנם על חשבון חיי אדם. אבל אנחנו נלחמנו בשבועיים האחרונים בכל מישור שרי, בכל הצינורות. גם עתרנו לבגץ, גם עם דרך העמותה, ולמרות שהפרקליטות הצדיקה והיא הייתה עם ההגנה לאורך כל הדיונים, אכן החילו לחסן את האסירים. אנחנו גם מגישים תביעה ייצוגית והמונית על העיכוב שלה הזה. אני באתי פה לאולפן, והרגע, לפני שנכנסתי לאולפן, קיבלנו ידיעה שהאסיר נפטר מהחיסון מאתמול. אבל השב"ס גם הצהירו שהם, מי שלא ירצה לחתום על תופס הצהרה, הם לא הצהירו מה הפאנץ' מאחורי התופס של הסירוב. יש אסירים שהם גם אלרגיים. אני תומך בחופש בחירה בעניין הזה, ולא בכפייה, והשב"ס פשוט הוציאו תופס שהוא דיקטטורי ביותר, שמי שלא יתחסן, לא יזכה לא לביקורים, לא לחופשות, לא התייחדויות, ואף יעבור אגף, ואף ייבנה כרגע מקום, לא ייבנה, הם בונים... אגף מיוחד. אגף מיוחד, או כלא, או סערונים, שבו יהיו אסירים שהם לא מחוסנים. זה הבדל, אני לא רוצה להגיד, אנחנו מכירים זה לפני הרבה שנים רבות, מי היה למשרפות ומי לגזים. אני לא מבין, באגף אחר הוא כן יכול, להדביק, ופה הוא לא יכול להדביק, פה הוא מסוכן ופה לא מסוכן. הכפייה הזאת של השב"ס, מה שהם עושים, אני עדיין לא ראיתי סנקציות באזרחות בעניין הזה. העניין הזה מאוד קשה.
כרגע רשת על העניין הזה של האסיר, שהוא מנה עם מחלות רקע, אבל השב"ס דאגו לציין רק על מה הוא יושב. בוא נקבע אני ואתה שאתה בשבוע הבא מגיע אלינו שוב, ואנחנו נשמח לעקוב אחרי הדבר הזה. תודה רבה לשניכם שהגעתם אלינו. ולא יצא לנו, כי אני חייבת לחזור לשידור. מילה קטנה, משפט קטן. אני עובד גם עם העמותה שנזקקים, המלאכים של חסד מאיר, שחוזרים גם למשפחות של אסירים. אז אני קורא כאן גם משפחות של אסירים. העמותה שלנו עוזרים לכולם בכל הארץ. אני קורא לכולם, וגם לאסיר שזקוק לעזרה, להכל, במצרכים, במזון, אנחנו פה, כאן, כל העמותה בשביל כולם. שירות בתי הסוהר נוקט בתקופה האחרונה בפעילות הסברתית המציעה לאסירים מידע עדכני אודות חיסון הקורונה, חשיבותו והשפעותיו, מתוך רצון לעודד את הכלואים להתחסן ובכך לעצור את התפשטות הנגיף בתוך בתי הסוהר. יחד עם זאת, הבחירה להתחסן הינה חופשית עבור כל אדם ואין איומים או הכרח להתחסן. לצד זה, כלואים שאינם מעוניינים לקבל את החיסון לקורונה מתבקשים לחתום על טופס ויתור ובו מצוין בין היתר כי ויתור זה יכול להוביל לשינוי בשיבוץ הקלו ועלול שלא לאפשר הענקת טובות הנאה הדורשות קשר עם החוץ כדי למנוע אפשרות של הדבקת כלואים ואו אחרים. לא מדובר באנישה אלא במימוש הצורך למנוע את שרשראות ההדבקה מתוך המחויבות של שב"ס להמשיך ולשמור על בריאותם ושלומם של כלל הכלואים והסגל בכל מתקני הכליאה בישראל. תודה רבה לשניכם. תודה רבה.